אני מזמינה את מר זאב ז'בוטינסקי, הוגה דעות ופובליציסט, ממשיך דרכו של סבו, זאב ז'בוטינסקי. הערב ידבר מר ז'בוטינסקי על ריבונות ביוש מנקודת המבט של המשפט הבינלאומי. בבקשה. ערב טוב, כבוד הוא להופיע בפניכם. הנושא שאני בחרתי לדבר עליו הוא הנושא למי הזכות לריבונות על ארץ ישראל על פי המשפט הבינלאומי. הסיבה לבחירה בנושא הזה היא שבקרב הציבור החילוני שהוא הרוב במדינה, הנושא הזה הוא נושא חשוב במיוחד, מכיוון שאת הצידוק העיקרי לתביעה למסירת יהודה ושומרון לריבונות זרה הם מבססים על הנושא של המשפט הבינלאומי ואומרים דבר שהוא כנראה לא נכון, כפי שנראה תכף, שהמשפט הבינלאומי קובע שאין לנו זכות לריבונות מלאה על יהודה ושומרון. אני אתחיל דווקא בדבר קונטרוברסלי. אני קובע שאין שום תוקף להחלטה של כ"ט בנובמבר. כ"ט בנובמבר, כידוע, היא אבן הראשה של מגילת העצמאות בפסקה התשיעית ובפסקה העשירית שלה. על זה ביססו המכריזים את זכותנו לארץ ישראל, אבל הם טועים. הסיבה היא מאוד פשוטה. בזמן שוועדת אונסקופ תהילה בארץ ואחרי כן הגישה את המלצותיה למליאת האום וההצבעה נערכה עליה, זה כ"ט בנובמבר, אמנת האום הייתה בתוקף. ובאמנת האום ישנו סעיף בתוך הפרק שמטפל בנאמנויות, טרסטישיפס, סעיף 80, והוא קובע בעצם שיש לשנות את כל משטרי המנדט שהיו בתוקף עם הקמת האום, היו 11 כאלה, למשטרים שהוגדרו באמנת האום, הטרסטישיפס, אבל עד שזה יעשה אסור לשנות ולו כחוט השערה בזכויות של עמים, של בודדים ושל ציבורים שחיים באותם שטחים שבהם היה מנדט על פי החלטת חבר הלאומי. וברגע ש הזכויות האלה נשמרות, הן נשמרו עד שישתנה המשטר לטרסטישיפ או עד שתוקם מדינה במקומם. הסעיף גם לא תקף מכיוון שמעל במת האום, ההחלטה הזאת אינה תקפה, מכיוון שמעל במת האום מדינות ערב הודיעו במפורש שהם יאסרו מלחמה על המדינה החדשה שתקום על פי ההחלטה הזאת, והם גם ניסו רק שהם נכשלו. חוץ מזה זאת ההמלצה ואיננה החלטה, מכיוון שהמליאה איננה גוף המקבל החלטות באום אלא רק ממליץ למועצת הביטחון המלצות. לכן במשתמע הקמת המדינה מתייחסת לזכות קודמת לזכות הזו על פי המשפט הבינלאומי, וזו הזכות שאושררה בעצם על ידי חבר הלאומי ב-24 ביולי 1922, וזה המסמך על המנדט הבריטי שהוא בעצם חוזה בינלאומי עליו חתומות כל המעצמות שהקימו את חבר הלאומים כולל ארצות הברית, וארצות הברית לא הייתה חברה אבל היא הקימה את חבר הלאומים. הוא מסתמך על עיקרון משפטי בחוק הבינלאומי שנקרא The Power of Disposition. הוא מאפשר לכל המעצמות שניצחו את המלחמה לחלק מחדש את כל הטריטוריות כראות עיניהן כדי להבטיח לעצמן ולאחרים שקט כדי שמלחמה כזו לא תשוב. הם נכשלו בהשגת המטרה אבל הזכות הזו הייתה קיימת. בספר שלו סר איאן בראונלי, שהוא אחד מאושיות המשפט הבינלאומי, הספר היסודי שמלמדים בחוג למשפט בינלאומי, הוא קובע שהזכות הזו שהמעצמות ניצלו, הם ניצלו מתוקף סמכותן.
אז איפה זה מתחיל? הסיפור מתחיל בעצם בוועידת השלום שהתכנסה בפריז ב-1919. זו הייתה הוועידה שממנה גזרו איך לחלק את העולם בכלל. מזה נגזרו הסכמי ורסאי והסכמים אחרים פחות ידועים, וכולל החלוקה של המזרח התיכון. בגלל שלא ידעו איך לחלק את המזרח התיכון, הוחלט קודם כל ליישם סעיף אחר באמנת חבר הלאומים שהיה קיים, או בדיוק הוקם בעת התחלת הוועידה, וזאת הייתה הצעה של מי שאחר כך היה, הוא היה גנרל במלחמה, אבל הוא אחר כך היה גם ראש ממשלת דרום אפריקה, יאן סמאץ. הוא הציע את שיטת המנדט שהמשמעות שלה במילים קצרות היא להגיע למצב שבו העמים שאליהם מיועדת הטריטוריה יהיו מסוגלים להקים במדינה ולשלוט בה, מתוך הכרה שאין להם יכולת לעשות את זה, ועד אז המעצמות הקולוניאליות תגשנה להם עזרה בצורה של חונכות ויתנו להם אפשרות לבצע את זה. ואז מתכנסת לוועידת השלום בפריז וקוראים לשני הצדדים לבוא בפניהם, כמעט הדבר הראשון שעושים מאז כינוס הוועידה. הראשון מגיע המלך פייסל בתחילת פברואר 1919 בפני הוועדה ושוטח את הטענות שלו. אחד הדברים שהוא אומר כשמסתבר לו שלא ייתנו לו לשלוט על כל המזרח התיכון, זה גם אותה טריטוריה בדיוק שדאעש חלם עליה, השם, עיראק, סוריה, לבנון ופלסטינה בירדן, הוא אומר בוועידה שהוא מוכן לוותר על הדרישה שלו לריבונות על פלסטינה ועל לבנון. זאת אומרת, הוא אומר, אבל הוא לא יוותר לעולם על הדרישה, על קיום ההבטחה בקשר לסוריה ועיראק. בסוף הוא לא קיבל לא את זה ולא את זה ולא את זה, אבל הוא ויתר בשם העם הערבי, הוא היה נציג העם הערבי, בפני הפורום שדן בהסדרים העתידיים, הוא ויתר על הדרישה לריבונות על ארץ ישראל, וזה מה שמעניין אותנו. אז פלסטינה הייתה ישראל וירדן של היום ביחד. ושלושה שבועות אחר כך מגיע חיים ויצמן בראש משלחת גדולה לאותה ועידת שלום, והוא מציג בפני הבאים לוועידה, כמה וכמה דרישות שהעיקרית בהם היא שהוא מבקש שהוועידה תכיר בקשר ההיסטורי שבין העם היהודי לבין פלסטינה ותאפשר לכנן בה בית לאומי ליהודים. ממש במילים אלה. אנחנו קופצים קצת לאפריל 1920, מתכנסת ועידת המדינות המנצחות כדי לנסח את כתבי המנדט על פי אותה המלצה של ועידת השלום. והוועידה מנסחת כתב מנדט לאזור שלנו שנקרא The Mandate for Palestine. זה בעצם חוזה בינלאומי שעליו חתומות כל המנצחות במלחמה. כולם עזרו לנסח אותו, והוועידה הזאת ליטשה את הפרקים האחרונים שבו ואת הניואנסים. אין לנו במסגרת הזמן הזאת אפשרות לדון במה לוטש ומה לא, אבל החלק הכי חשוב בכל חוזה שנערך, גם חוזה דיור וגם חוזים אחרים, הוא ההקדמה. ובהקדמה הזאת, הפסקה השלישית אומרת כך: ניתנת בזאת הכרה לקשר ההיסטורי של העם היהודי עם פלסטינה, ובזכותו לכינון מחדש של ביתו הלאומי בארץ זו. לכינון מחדש זה אומר שיש זכות קיימת ואנחנו רק מחדשים את ההכרה בה. זאת איננה זכות חדשה שאנחנו ממציאים, וזה גם ההבדל בין כתב המנדט הזה לכתבי המנדט על סוריה ועל לבנון, על סוריה ועל עיראק. המסמך הזה, כשקוראים אותו, הוא מציג שם הבחנה ברורה בין זכויות אזרחיות ודתיות של כלל תושבי הארץ, בלי הבדל של מוצאם, לבין זכויות פוליטיות. הוא מחריג לטובה את היהודים, והוא קובע זכויות פוליטיות אך ורק לעם היהודי, והוא קובע שנציגו זו התנועה הציונית, והוא דורש הקמה של הסוכנות הציונית, של סוכנות ציונית, שתהיה הגורם המקשר, למי שלא ידע למה הוקמה הסוכנות.
ואז ועידת סן רמו באה בסוף חודש אפריל 1920, אחרי שהערבים ניסו לערער את זה בפעם הראשונה בכוח במהומות ב-1920 בירושלים, ניסו לשחוט יהודים, אבל נכשלו מכיוון שהוקמה נגד זה מראש ההגנה על ירושלים על ידי סבי, והפורעים הצליחו רק לפגוע במעט מאוד יהודים, התכנון היה על מאות והיו בודדים שנפגעו. אותו חוזה עצמו, אותו כתב מנדט בריטי, עובר שנתיים אחר כך לאישרור על ידי החבר הלאומים, וב-24 ביולי 1922 חבר הלאומים מצביע על זה פה אחד, המליאה, ובכך הוא מכניס את העניין הזה לחוק הבינלאומי, ולכן זה חלק מהחוק הבינלאומי עד היום. לא היה אף מתנגד ולא היה אף נמנע. עכשיו אתם אומרים חבר הלאומים הלך, נכון, אבל האום קם במקומו, ולאום, והאום הדבר הראשון שנעשה ב-45 זה היה לכתוב את מגילת האום. במגילת האום נכתב אותו סעיף 80 שדיברתי עליו קודם, שאביו של ראש הממשלה עסק בניסוחו לטובת האירועים שאנחנו דנים בהם היום, לתשומת ליבו של ראש הממשלה, ולאום הייתה בעצם הזדמנות, חלון הזדמנויות של 3 שנים כמעט, מכתיבת אמנת האום ועד הקמת מדינת ישראל, שבה הוא יכול היה לממש את מה שכתוב בסעיף, בכלל בפרק שבו נמצא סעיף 80, ולהחליף את משטר המנדט למשטר טרסטישיפ, לנאמנות. האום בחר לא לממש את זכותו זו. זו גם אמירה. אי בחירה זה גם אמירה. ולכן האום החליט שלא להפוך את משטר המנדט ולקיים את זכויותינו שכתובים בכתב המנדט הבריטי, לשמר אותם. עד מתי? עד 8 שעות לפני תום המנדט הבריטי, את בן גוריון הכריז על הקמת המדינה. בן גוריון הכריז על הקמת המדינה 8 שעות ולא 10 דקות לפני תום המנדט הבריטי ב-12 בלילה. ברור לכם למה. זה היה יום שישי, ערב שבת. היו לו שותפים שלא היו רואים את זה בעין יפה, ולכן הוא נאלץ לעשות את זה 8 שעות קודם. לבריטים היה חלון הזדמנויות של 8 שעות, שהם גם ידעו על העניין הזה מראש עם המודיעין שלהם, והם בחרו שלא לממש את זה. הם יכלו להודיע, אנחנו דוחים את יציאתנו מארץ ישראל ומעריכים את שהייתנו למנדט ונלך לאום לשנות את זה לטרסטישיפ, ואז ניקח את כל הזכויות ונשנה את מערך הזכויות. הבריטים בחרו שלא לעשות את זה ויצאו ב-12 בלילה מארץ ישראל, מכיוון שכנראה הם עשו חישוב לא נכון, הם חשבו שהערבים ינצחו את היהודים והעסק ייגמר במלחמה ויגמר כל הדיון בעניין, אבל הם טעו, ולכן זאת גם בחירה בריטית. יותר מזה, ארצות הברית יש בה החלטה של 2 בתי הקונגרס, על ידי שני הצדדים של הקונגרס, החלטה 322, לודג' פיש, שמאמצת את כל הדברים האלה שדיברתי עליהם, ממש ככתבם. לא מילה מילה, אבל הם קובעים שכל הזכויות האזרחיות לכל תושבי הארץ והדתיות, וכל הזכויות הלאומיות רק ליהודים. זה הוגש לנשיא ארצות הברית, ברגע שיש החלטה כזו משני בתי הקונגרס, משתי הסיעות, זה מוגש לנשיא ארצות הברית, הוא חותם על זה, וזה חוק. החוק לא בוטל עד היום. שוב, יכול להיות שזה יכול לעזור לראש ממשלתנו, כצידה לדרך. ארצות הברית חתומה על אמנה בינלאומית. האמנה האנגלו-אמריקאית, שלקח המון זמן לאשרר אותה, הסיבה שהיא בכלל בוצעה האמנה הזאת, הייתה שארצות הברית לא הייתה חברה בחבר הלאומים, הקונגרס והסנאט התנגדו לזה, אבל הנשיא ווילסון רצה לשמר את הזכויות שלו בארץ ישראל, כאחת המעצמות המובילות את הניצחון במלחמת העולם, ולכן נחתמה אמנה אנגלו-אמריקאית. בתוך האמנה הזאת הוכלל כל כתב המנדט הבריטי כחלק ממנו, זאת אומרת כל מילה שנאמרה שם כולל מה שאמרתי נכלל בתוך הסיפור הזה, וזה הלך לסנאט האמריקאי שהוא הגורם המאשרר אמנות בינלאומיות. ברגע שהסנאט מאשרר, או כל גורם שמאשרר במדינה מאשרר את
האמנה, זה הופך לחלק מהחוק הפנימי של אותה מדינה. ולכן ארצות הברית מחויבת פעמיים, בריטניה רק פעם אחת עם האמנה האנגלו-אמריקאית, ולכן אנחנו אומרים ככה, מכיוון שהמדינה הוקמה 8 שעות לפני תום המנדט, היא המימוש של כל הזכויות שהוקנו לנו בכתב המנדט, שהעיקרית שבהן היא של היהודים ורק ליהודים, קיימת זכות לריבונות על כל פלסטינה אי. דבר שני, זה עדיין מהווה חלק מהחוק הבינלאומי היום, כל מה שאמרתי עכשיו. ועדת השופט אדמונד לוי השתמשה בטיעונים אחרים, הם לא רצו להכניס את היד לאש, אבל מה שאני הצגתי כאן זה היסוד. נגמר לי הזמן, אני אגיד עוד דבר אחד. לכל מה שנאמר כאן יש סימוכים משפטיים ממומחים מהמעלה הראשונה בחוק הבינלאומי. ז'אק גוטייה הוא לא יהודי, הוא תושב קנדה, אזרח קנדי, מומחה לזכויות אזרח ולחוק הבינלאומי. הדוקטורט שלו נעשה בדיוק על העניין הזה לגבי ירושלים, והמסקנה היא שרק ליהודים יש זכות לריבונות בירושלים. הדוקטורט אושר על ידי בית הספר למשפט בינלאומי של אוניברסיטת ג'נבה, כך שיש להניח שלא מצאו שום פגם במסקנות, לא הצליחו למצוא, כי היו בוודאי בין האנשים שם אנשים שרצו שהדברים יעמדו בדיוק על מקומם. פרופסור אלן דרשוביץ ופרופסור אירווין קוטלר תומכים בעניין הזה. אירווין קוטלר היה שר המשפטים בקנדה במשך כמה שנים, כך שהדבר הזה איננו תלוי באוויר, לעומת הקביעה שאנחנו שומעים חדשות לבקרים בתקשורת הישראלית והבינלאומית, שהחוק הבינלאומי קובע ההפך. החוק הבינלאומי קובע את מה שאמרתי. תודה רבה. תודה רבה למר זאב ז'בוטינסקי.